בוקר טוב לכולם, יום רביעי, 29 בנובמבר, השעה עכשיו 6:30 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אז חברים, אחרי הגלים הגבוהים שהיו לנו כאן אתמול, נשארנו עם ים די נמוך. יש לנו גלים באזור ה-20 עד 30 כרגע, בזמן של 7 שניות, ים מסודר, בלי רוח בכלל. הרבה גולשים נכנסו למים ישר עם הזריחה כדי לנצל את השאריות האחרונות. טמפרטורת המים 24-25 מעלות, צריך חליפה קצרה או ארוכה. הים היום במגמת ירידה קלה, ובשעות הצהריים והערב כבר נשאר עם גלים של עד 20 בהתקפות. מחר יום חמישי בשעות הבוקר גלים של עד 20 בהתקפות, ים מסודר. ובשעות הצהריים והערב הים עולה לכיוון ה-30, אבל עם רוחות צפוניות בינוניות שקצת יערסו. וביום שישי גלים באזור ה-20, 20 פלוס. אני רוצה לומר תודה לרומן, להראל חזן, לאורן שובל ולצחי שלחצו על כפתור תודה מצד שמאל למטה מתחת לסרטון ותמכו בערוץ. אני כמובן אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם במצב הים. אנחנו גם רוצים כמובן להשתתף בצער המשפחות שאיבדו את יקיריהם במלחמה, לקוות לחזרת כל החטופים שלנו במהרה ולחזק את ידי צה"ל וכוחות הביטחון. ביחד ננצח. עד כאן העדכון חברים, שיהיה לכולם יום טוב.